מה קורה חברים? אנחנו היום עושים סרטון דראפט פיפה, אוקיי? זה בטאבלט, ואם נגיע ל-20 סאבים אז אני אעשה קריירת שחקן. טוב, אני אבחר 4-2-2-2. אני רוצה לנו טוטי, פלמר, קחתי, קיליאן אמבפה, פיקס בסדר, אני אקח אותו, דיבאלה, איזה פיק, יאיה טורה, שכחתי את השם שנראה לי קוראים לו ג'יימס או משהו. דני קרבחל, ניקח, שכחתי גם את השם שלו, אבל הנה. בסדר, ניקח אותה. ניקח את אדר מיליטאו. אליסון. נעבור לספסל. ניקח אותה. זה בסדר. קמבינגה. לא, אני לא אכניס אותו. מי עכשיו? לבנדובסקי יישאר בספסל. לא, רגע, הוא לא יישאר בספסל. רגע. אוקיי, כן, הוא יכול להיות. ניקח אותו, אראוחו. ניקח אותה. אבל נעשה שהיא תהיה פה. הוא יהיה לא, רגע. הוא יהיה פה. טוב שככה קמבינגה שיהיה פה. אוקיי, הנה. זה לא כזה טוב, ואני אקח אותו. נשאר לנו עוד 4 פיקים. ג'וד בלינגהם. נשים אותו פה. ארלינג הלנד. שים במקום לבנדו. לא. נראה לי זה הלנד של הבלם. כן, זה הלנד של הבלם. ניקח אותה. קורדואה. ולא צריך. ומאמן. זה פה מאמנים טובים. וניקח אותו. זהו. זה הדראפט. זה הספסל. וזה הקבוצה עצמה. תדרגו מ-1 עד 10. ביי.